אם חכם ליבך ישמח ליבי גם אני, אומר התלמוד. את הפסוק הזה אמר שלמה, ובעצם הוא לא אמר את זה מעצמו, אלא קולו של האלוהים מהדהד בתוך הפסוק. כששלמה המציא את אחד הסטארט-אפים הכי הכי משמעותיים בעולם של ההלכה במציאות האורבנית, שזה אומר עירוב. עכשיו, אתה יודע, ב-60 שניות, אני לא ב-30 שניות, כן, אני אגיד עירוב, זה, במושג של סטארט-אפ זה אומר שאדם, כתוב בתורה, אל יצא ממקומו ביום השבת. הקראים נוהגים כך, איפה שאתה נמצא, אתה לא יוצא. ואם אתה רוצה לטלטל משהו, להוציא ספר, להוציא סיר, להוציא משהו מהבית, החוצה, שום דבר. הבית זה רשות יחיד, החוץ זה כבר רשות של רבים, ואתה לא יכול. בא החכם מכל אדם, שלמה, והמציא את הדבר הזה שנקרא עירוב. עירוב זה אומר שאני לוקח מקל, ולוקח עוד מקל, קנה וקנה, שם עליהם חוט, וככה מקיף את כל העיר שלי, ואני אומר, הכל רשות יחיד. עכשיו, על מי אתה עובד? באמת על מי אתה עובד? מספרים הרי שנפוליון הגיע לשטרסבורג, בכיבוש הגדול יצאו זקני היהודים אליו, אומרים, תעשה מה שאתה רוצה, תכבוש את הכל, אבל תשים לב, יש פה עמוד ועמוד וחוט, אל תפגע, רק בזה אל תפגע. זאת אומרת, מה הקטע שלכם? אז אומרים, אתה לא רואה, אנחנו רואים עמוד, עמוד, חוט, זה נראה לנו כמו קיר, וככה אנחנו יכולים לחיות בתוך העיר. אז הוא הלך והוריד כמובן את החוט ואמר, אם אתם יכולים לראות עמוד, עמוד וחוט ולחשוב על קיר, תסתכלו על השמיים ותחשבו על חוט. עכשיו, זה כמובן עולם של פיקציות. אבל מה אומר התלמוד? אומר, בני, אם חכם ליבך, ישמח ליבי גם אני. הרי מי המציא את החוקים? בסוף התודעה היהודית אומרת, קיבלנו ספר תורה משמיים. בתוך ספר התורה יש מערכות שלמות של חוקים שבונים לנו את כל המקבץ של ההלכה. פתאום בא חכם מכל אדם ומוצא פרצה בגדר. הוא מוצא איזשהו חרך קטן, ודרכו מייצר את התנועה שנקראת עירוב. זאת פיקציה, אבל זאת פיקציה חכמה. היא בנויה על החללים החסרים בתוך החוק. ואומר המחוקק, כן, זה התלמוד, אומר המחוקק, שאומר אל שלמה, אם הצלחת למצוא את הפרצה, אני שתלתי לך אותה שם. אני נתתי לך את הפרצה כדי שתיכנס לתוכה. וככה אומר אבא לילד שלו, אתה רוצה לעשות דברים מתוחכמים, ישמח ליבי גם אני. תפעיל את הראש שלך, תייצר את כל המקומות שבהם אתה יכול, אבל עם שכל. יפה.